בואו נמשיך לקרוא מאותו הפרק, מעשה שלים פרק א', עכשיו מפסוק 11. מלאכים הגיעו לתלמידיו של ישוע ואמרו, אנשי הגליל, למה אתם עומדים ומסתכלים אל השמיים? ישוע זה, אשר נישא מעליכם השמיימה, בוא יבוא. באותו אופן שראיתם אותו, עולה אל השמיים. אחרי כן שבו לירושלים מהר הזיתים, הקרוב לירושלים כדרך תחום שבת. המלאכים אמרו שישוע יחזור, כמו שהוא עלה שמיימה, גם הוא יחזור ארצה. מה זה אומר לנו? לדוגמה, אם מישהו מאמין בישוע, הוא היה מת היום. הגוף שלו היה נקבר בתוך קבר, והרוח הנפש שלו יעלו שמיימה, והוא יהיה בגן עדן בשמיים עד שהמשיח יחזור. אבל זה לא המקום הנצחי שלו להיות אך ורק ברוח ובנפש בשמיים. כאשר המשיח יחזור, הוא יקים את הגוף שלנו. תחיית המתים זה תחיית הגוף, ואז הרוח והנפש ישתלבו בתוך הגוף שוב, ואז הוא יכול לחיות בעולם הבא. כלומר, יש השלב של מלכות השמיים, עלייה בשמיים, וזה השלב עכשיו. אבל זה לא נגמר ככה, וברוב העולם הנוצרי רואים מזה ככה. מלכות השמיים זה רק בשמיים. לא, אנחנו מאמינים שהוא גם יחזור. הוא ירד מן השמיים לארץ, וגם הוא יקים את המתים, יחזיר לאנשים את הגוף שלהם, והם יחיו בעולם הבא עלי האדמות. מעניין כאן, זה כתוב שהוא עלה שמיימה מהר הזיתים. זה לא במקרה שהוא אמר הר הזיתים, הוא עלה שמיימה מהר הזיתים בכוונה, מפני שיש משהו כתוב על הר הזיתים מזכריה פרק י"ד, גם על ביאתו השנייה של המשיח. ובואו נקרא את זה גם. עכשיו אנחנו בזכריה, הנביא, עכשיו פרק י"ד. אם אתם זוכרים, קראנו שם בפרק ט' על ביאתו הראשונה, ועכשיו בי"ד, באותו נביא, החלק השני בביאתו. וכאן משהו מעניין, אנחנו רואים שהוא יחזור, רגליו יעמדו על הר הזיתים, גם זה יקרה בזמן מלחמה הגדולה. כתוב בפרק י"ד, פרק 14, פסוק הראשון. הנה, יום בא לאדוני וחולק שללך בקרבך, ואספתי את כל הגויים אל ירושלים למלחמה, ונלכדה העיר, ויש בהמשך. זאת אומרת, תהיה מלחמה גדולה באחרית הימים, כל אומות עולם יתקיפו את ישראל ואת ירושלים. חדשות קצת קשות, אבל תודה לאל, בסוף הדבר יש חדשות טובות. ובואו נמשיך בפסוק 3. ויצא אדוני ונלחם בגויים ההם, כיום הילחמו ביום קרב, ויעמדו רגליו ביום ההוא על הר הזיתים, אשר על פני ירושלים מקדם, כאילו בצד המזרחי. אז מה אנחנו לומדים כאן? שבאחרית הימים תהיה מלחמה גדולה, כל אומות העולם יתקיפו את ישראל, ואז המשיח יבוא מן השמיים, ואיך אנחנו יודעים את שאז הוא יחזור ארצה, הוא ינצח הכל במלחמה הזאת, ורגליו יעמדו שוב בהר הזיתים, ואחרי שהוא יסיים את המלחמה, הוא ייכנס לירושלים כדי להתחיל את המלכות שלו. אז אנחנו רואים שהמשיח יבוא בעתיד לא רק בכבוד, אלא גם במלחמה. הוא יבוא כמצביא, כמפקד הגדול של צבאות השמיים. ואז הוא יבוא, הוא יילחם בכל אומות העולם, ינצח אותם, ואז יבוא זמן המלכות. והנה ההבדל בתפיסה שלנו, קצת הבדל מהתפיסה הקלאסית הנוצרית, שהם חושבים שהמשיח רק בשמיים והוא יישאר שם. לא, לפי כל הנבואות, הוא יחזור בזמן של מלחמה, הוא יילחם ורגליו יעמדו שוב, לא רק על הר הזיתים, בירושלים, עלי אדמות, ואז הוא יקים את החלק של המלכות כאן בארץ, לא רק בשמיים.
הרי בתפילה הגדולה של ישוע אמר, מה זה מלכות השמיים? התפעלו ככה, תבוא מלכותך, יעשה רצונך כמו שבשמיים כן בארץ. לכן הנוצרים מאמינים שמלכות זה רק בשמיים, היהודים האמינו זה רק מלכות דוד, אבל אנחנו מאמינים בשילוב רצונו של אלוהים כמו שבשמיים יעשה גם כאן בארץ. כדי לסיים, בואו נקרא עוד קטע אחד, בואו נחזור לבשורת מתי. הנה התיאור של ישוע עצמו על ביאתו. הוא גם לימד את זה בכוונה, גם הוא לימד את זה, השיעור הזה על אחרית, על ביאתו, כאשר הוא ישב על הר הזיתים. הוא אומר ככה, אנחנו קוראים מספר בשורת מתי, פרק כ"ד, זה פרק 24, מפסוק 29, ובזה נסיים. מיד אחרי צרת הימים ההם, תחשך השמש וירח, לא יגיע אורו. הכוכבים ייפלו מן השמיים, וכוחות השמיים יזדעזעו. אז ייראה אות בן האדם בשמיים, ואז יספדו כל משפחות הארץ, ויראו את בן האדם בא עם ענני השמיים, בגבורה ובכבוד רב. והוא ישלח את מלאכיו בשופר גדול, ויקבצו את בחיריו מארבע רוחות, מקצות השמיים עד קצותם. אז מה הנקודה כאן? ישוע לא רק נותן נבואה, מתנבא על ביאתו, מה יקרה באחרית הימים, אבל הוא עושה את זה בתוך ההקשר. מה ההקשר? רוב האנשים שקוראים את זה לא מבינים מה הוא אמר כאן. בואו נחזור על הקטע. הוא אמר מיד אחרי הצרה של הימים האלה. כאשר הוא אומר צרה, הוא מצטט מירמיהו פרק ל' וגם מדניאל פרק י"ב. כלומר, הוא מתייחס לנבואות של ירמיהו ושל דניאל על אחרית הימים. ואז הוא מדבר שתחשך השמש. כאן הוא מצטט את יואל הנביא. אחר כך הוא מדבר שהם יספדו כל משפחות הארץ. כאן הוא מצטט מזכריה, פרק י"ב. אחר כך הוא אומר שהוא בא בעננים. כאן אנחנו כבר יודעים, הוא מצטט מדניאל פרק ז'. אחר כך הוא אומר בשופר הגדול הוא יקבץ את בחיריו. כאן הוא מצטט מישעיהו הנביא. מה הנקודה כאן? כל מה שישוע אמר על ביאתו היה בהקשר של הנבואות של מלכות השמיים מישעיהו, ירמיהו, דניאל, יואל, זכריה, כל הנביאים האלה. כלומר, כשישוע יחזור, הוא יגשים את הנבואות בכל הנביאים האלה על מלכות המשיח. אני שואל מדי פעם, קצת בצחוק, האם אנחנו מאמינים שישוע כבר הגשים את כל הנבואות של המשיח? ורוב המאמינים הטובים אומרים, בטח שכן, ואמר לא נכון. בעצם הוא הגשים מחצית הנבואות. הוא הגשים את הנבואות הקשורות לביאתו הראשונה, רוכב על חמור ענב, להיות כפרה של החטא, לקום מן המתים וצדיק סובל. אבל הוא לא הגשים את הנבואות של המשיח שהוא מולך עלי אדמות בכבוד רב. וכך הוא יעשה בביאתו השנייה. וכאשר הוא יבוא, הוא יגשים את כל הנבואות האלה. שפע ושלום עלי אדמות, בירתו של המשיח בירושלים, והוא ימלוך על כל אומות העולם מירושלים. וכל מה שאלוהים הבטיח לכל הנביאים שלנו, לכל עם ישראל, לכל הבריתות, ישוע גם יגשים את זה במלכות שלו כאשר הוא יחזור בקרוב, מלך המשיח.